אוכל תסביך ועוד תסריט, עולה בראש מאוד תקרית. עולם הפשע מאורגן יותר מההון של דוגמנית. אני מכיר פה שני סוגים, אחד מהם על הקצה, כי סוג אחד יושב על פשע, השני על כיסא. מזה נוטים לשכוח ולברוח מיליון, מוקף עולם תחתון חבול נטול כל כוח עליון, עובד בהבטחה כל יום ונעשה לאביון. 3 שנים בודק תיקים בלב הכניסה לקניון. עוד יום אני מתלבט אם להביא את העולר, היום לצאת זה להכניס כאן ראש בריא למיטה חולה. ככה העולם הזה עובד, רבים רוצים להתנקם, בלילות קשה להירדם, היום מבלי לשים אפוד מגן. הכל שומם בחוץ, בנות על ספסל שמוכיחות שבתולה זה רק עוד שם של מזל. כל הכבוד אזל חבל, המבוגרים אין בכלל, מבלי שום קשר לאשראי הכל הפך להיות קל. למציאות הזאת